אז הרבה דברים נושרים מאליהם גם. כן. שאתה מתעסק איתם ככה ורוצה לחקור אותם ולפתור אותם, אז הם נושרים. אולי לא? ברגע שחווים את עצמך... כי שם הכל... זה משפיע מאוד עמוק על התודעה. רק מה? יכול מאוד להיות שהתניות עולות ואז יש הרגל. יש לעבוד עם ההתניות בשביל שהתודעה תוכל לנוח בתוך עצמך. שם העבודה קורית. אז צריך להגיע למצב הזה שרואים את ההתניות. לא? לא, התניות מופיעות, לא צריך להגיע למצב הזה. תראו, אם אתם, אם התודעה מנסה להגיע לאיזה מצב, או מנסה... בעתיד. מנסה לראות מה נכפה, זה תעתוע. כל מה שמופיע ומתגלה, מופיע מתי שהוא מתגלה. כל מחשבה שהיא מופיעה, היא מופיעה מתי שהיא מופיעה, לא רגע לפני ולא רגע אחרי. זה יהירות לחשוב שאני יכול לגרום למשהו לעלות. כי זה אומר חוסר בהירות, כי אף אחד לא יודע מה המחשבה הבאה בתוכו. אז איך הוא יכול לגרום למשהו לעלות? או שזה עולה, או שזה לא עולה. בשלות מסוימת. אין קשר בכלל. את יודעת מה תהיה המחשבה הבאה? את יכולה לדעת מה, אז מה יופיע? מה יכולה? איזה מחשבה תופיע? לא. את יכולה לדעת מה יופיע מהלא מודע? לא. אז איך את יכולה לגרום לזה להופיע? אני לא יכולה לגרום לזה להופיע, אבל אולי במצב מסוים שאני נמצאת בו, אז אני יכולה לראות דברים שאני לא יכולה לראות במצב שאני לא בשלה מספיק אולי. ואז אני... ואת יכולה לגרום למצב הזה? לא חושבת, אין לי שליטה על כלום. יופי, מישהו כן יכול לגרום למצב הזה? יש כאלה שאולי חושבים שהם יכולים... אז בי מה הם חושבים? לא, אם את לא יכולה, מכיוון שאת לא שונה מאף אחד, אף אחד... לא מתכוון לעצמי למטפלים מסוימים שחושבים. אוקיי. את, אם את עוד במטפלים, אז... לא, אני לא. את אולי... מה זה מטפל בשבילך? זה משהו שלא מתאים לי. לא, בשבילך מה זה מטפל? האמת שאני, למי שהלכתי אליו, הוא היה מורה, הוא לא היה מטפל בעבר, וזה היה משהו יותר רגיוני, כי זה מישהו שאתה לומד. מה זה מטפל? אני חשבתי לא נכון, חשבתי שמטפל יכול לעזור לי לראות דברים שאני לא רואה, אבל הסתבר שזה לא נכון, שזה לא הדבר. כתוצאה מדברים שלא... לא... גם מורה זה אשליה. הורה? מורה. מורה? כן. אוקיי. מקבלתי. כי אם אתם חושבים שיש מורה שיודע משהו שאתם לא יודעים, אז מה עשיתם? ליבשתי. נתתי למשהו כוח שאין לו. אז בעצם כל סיטואציה, כל דבר, כל אחד, הוא מראה איזה מחשבות מופיעות לי בתוכי.
אז כל אחד וכל דבר וכל סיטואציה היא מראה. מראה זה אומר מורה. מורה לי מה? רק דבר אחד, זה מראה לי האם זה אמיתי או לא אמיתי, האם זה בכלל מי שאני, האם זה קורה לי או נוגע במי שאני, או זה קורה לי לראות שזה לא אמיתי, הוא מופיע, מראה לי שזה לא אמיתי. מורה זה מצביע, נכון? השאלה על מה אני מסתכל. אז כשמישהו מדבר אליי בצורה מסוימת, על מה אני מסתכל? על איך שהוא מדבר? או על איך המחשבה תופסת את מה שקורה? מתרגמת את מה שנאמר? אז אם זה הוא מצביע, השאלה לאן אני מסתכל. כן? אז החיים כל הזמן מצביעים. השאלה לאן התודעה מסתכלת? האם היא מסתכלת פנימה לתוך עצמה? או יוצאת החוצה ומסתכלת בחוץ. כי כל עוד מישהו חושב שהוא מורה, אז הוא גם צריך תלמיד בשביל להיות מורה. והתלמיד צריך מורה בשביל להיות תלמיד. ופה אנחנו מדברים שמי שאת הוא דממה שלא משתנה, אז איפה יש מורה ואיפה יש תלמיד? זה שמדמיין את עצמו כתלמיד וזה שמדמיין את עצמו כמורה, שניהם לא אמיתיים. וזה גם יוצר מצב של נפרדות, מחזק את הנפרדות. כי אם אני, אז זה יכול להיות או למעלה או מתחת, נכון? שזה בדיוק מה שהאגו אוהב. או להוריד את עצמו או להעלות את עצמו. נכון, זה מזין את האגו. פאפאג'י היה, שמעתי אותו משתף כמה פעמים. There is no teacher, there is no student, there is no teaching. You are that. אין מורה, אין תלמיד, אין לימוד. אתה הוא זה. זה שלא משתנה. תפסיק לחלום. תתעורר מהחלום הזה. אתה רוצה להמשיך להיות מושקע בזה בתוך סיפור? תמשיך לחלום. אתה רוצה להתעורר מהחלום? תכיר בעובדה הזאת. תתעורר. אתה מדמיין שיש מורה, אתה מדמיין שאתה תלמיד, ואתה מדמיין שיש לימוד. בעצם הוא מצביע שהוא תופס, הוא נתפס, הוא נתפס. נכון. משהו לשתף או שאלות לגבי מה שקראנו? ומה עם הפרק? מתי אתה לא יכול? שזה יגיע. זה לא פרק, זה קטעים. אה?